אני שמח לפתוח את המפגש ואת האמירת תודה שלנו לרבים מאלה שבאו ומאלה שידליקו משואה. אני אפתח בשיר של ברטולד ברכט, כשהרשע בא כמו גשם נופל, שיר שכתב משנת 1935, כשהרשע כבר היה נוכח, אבל רובם של אזרחי גרמניה ושאר אזרחי העולם התעלמו מנוכחותו. בשנים האחרונות העוולות שסביבנו גוברות, עולות ונוכחות יותר ויותר, אבל רובם של אזרחי ישראל מתעלמים עדיין מנוכחותם. כאחד המביאים מכתב חשוב לאשנב לאחר שעות הקבלה, האשנב כבר נעול. כאחד הרוצה להזהיר את העיר מפני שיטפון, אבל הוא מדבר לשון אחרת, אין מבינים את דבריו. כקבצן הדופק בפעם החמישית באותה דלת, שבה כבר קיבל 4 פעמים, הוא רעב בפעם החמישית. כאחד שדמו זורם מתוך פצע והוא מחכה לרופא, דמו ממשיך לשתות. כך באים אנחנו מספרים שעשו לנו מעשים שלא יעשו. כשסופר לראשונה שידידינו נשחטים בהדרגה, קמה זעקה של פלצות. אז נשחטו 100, אבל כאשר נשחטו 1,000 ולשחיטה לא היה סוף, נפוצה השתיקה. כשהרשע בא כמו גשם נופל, איש אינו קורא עוד עצור. כשהפשעים נערמים, הם נעשים בלתי נראים. כשהסבל נעשה ללא נסו, אין שומעים עוד את הצעקות. גם הצעקות נופלות כמו גשם קיץ. אני שמח לפתוח בפעם ה-24 את טקס הדלקת משואות לישראל צודקת, שוויונית וראויה. אירוע בו אנו אומרים ואומרות לא, לא לכיבוש, לא לעוול, לא לזכיחות, לא לשעננות, לא לאטימות ולא לשחיתות. היום אנו בוחרים להדליק משואות עם אלה שמקדשות את זמנן ומרצן להערת הפינות האפלות של החברה והמדיניות הישראלית היום ותמיד, ואני שמח לפתוח את האירוע ולהזמין לדיק המצואה את יאסר אבו ערישה, אקטיביסט ועיתונאי. ערב טוב, רמדאן כרים, מסע אל חיר ללמוחתפלים ולמוחתפליאת. בינואר 2019, יהודה ביאדגה מבת ים, מתמודד נפש, יצא מאיזון נפשי. הוא בסך הכל היה זקוק לעזרה. המשפחה הזעיקה את המשטרה, והשוטרים ירו בו למוות. באפריל 2020, שראל חבורה מראש העין, מתמודד נפש גם כן, יצא מאיזון נפש, וגם הוא היה זקוק לעזרה. המשפחה הזעיקה את המשטרה, והשוטר ירה בו למוות. במאי 2020, מוסטפא יונס מהכפר ערה, מתמודד נפש, הגיע לקבל עזרה בבית החולים תל השומר. הוא הוצא להורג בידי המאבטחים של בית החולים. לפני שבועיים, יוסף ענבטאווי מכפר קנה, מתמודד נפש, יצא מאיזון נפשי גם, וגם הוא היה זקוק לעזרה. הוא נהרג מירי קטלני של שוטר לעבר פלג גופו העליון. לפני יומיים הסתיימה השבעה של אמיר דודיאן מדרום תל אביב, מתמודד נפש שיצא מאיזון והיה זקוק לעזרה. השוטרים הגיעו, ולפי העדויות הראשונות מהשטח, אמיר מת מחנק כששוטר קורע עליו ברך, דבר שנגמר במותו.
בעודו אזוק בידיים על האספלט ומתחנן שישחררו אותו. איש מהמעורבים בתקריות האלה לא הועמד לדין. יהי זכרם ברוך. אללה ירחמם כולם. אני יסר אבו ערישה, משיא משואת אור זו לזכר קורבנות התחלואה הכפולה ולקהילת מתמודדות ומתמודדי הנפש. והמשפחות האמיצות שעומדות בגבורה הרבה פעמים לבד מול מערכת מזניחה, מזלזלת ומדכאת. בהווי היומיומי שלנו יש אין ספור מקומות שדורשים תיקון, ויש אין קץ מאבקים. מי כמוכן וכמוכם, חברות וחברים, יודע. אך משום מה נושא בריאות הנפש נותר תמיד במחשכי החצר האחורית של מערכת הבריאות בישראל, עם יחס מזלזל מהממסד ובלי חמלה וסולידריות למען החלש מצד הקהילה הרחבה. אני מתפלל ומקווה שבשנה הקרובה ובאלו שיבואו אחריה לא נשמע יותר על אלימות משטרתית נגד מתמודדי נפש, ובכלל שלא נשמע על אלימות של המשטרה כלפי האזרחים, כי אם לריפוי אנו זקוקים. אני מתפלל שנזכה כולנו יחד לחיות בחברה קצת יותר חומלת, קצת יותר אוהבת, וקצת יותר מסוגלת להכיל את החלשים ולשקם את אלה שזקוקים להושטת יד, כדי שכולנו נחיה יחד תחת משטר של צדק, בשלום, בשוויון ושגשוג. תודה רבה לכולם וערב טוב. אני שמח להזמין את חנן אלסנה, יו"ר שותף של המפלגה הדמוקרטית. שלום, ערב טוב ורמדאן כרים. אני חנן אלסנה מבאר שבע, פעילה פוליטית וחברתית למען קידום זכויות נשים בחברה הערבית בכלל ובחברה הבדואית בפרט. יושב ראש שותף של המפלגה הדמוקרטית ואימא לארבעה ילדים. אני מודה לכם שבחרתם בי להדליק משואה אלטרנטיבית לצד נשים וגברים רודפי צדק ושוויון לכולם. אמרו לי שזה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי כי נולדתי למשפחה בדואית גדולה של 9 אחיות ושני אחים. זה בלתי אפשרי כי באתי מחברה שמרנית מסורתית. זה בלתי אפשרי כי אני ערבייה פלסטינית ילידת הארץ. וזה בטוח קשה יותר כי אני אזרחית המדינה המתגוררת בדרום. החסמים הם רבים, האתגרים נשמעים בלתי אפשריים, אבל ההוכחה בידיי זה אפשרי. הוכחתי את זה במעשה ידיי. לאחר שנלחמתי למען הצדק שלי והצלחתי ליהנות מהזכויות הבסיסיות בחינוך ובהשכלה ולהשתלב בשוק העבודה, הבנתי שעבורי זו רק תחילת הסיפור. חשתי אחריות רבה להשמיע את קולן של הנשים הבדואיות, האבטלה, העוני, הריסת הבתים, האנאלפביתיות שעדיין איתנו, כמו האלימות שעדיין איתנו. כן, הנכבה עדיין חיה ופועמת בכל בית פלסטין בישראל. את כל זה חייבים לשנות, חייבים אתם. לפני עשור ביקשו שאדליק משואה אלטרנטיבית. הודיתי לחברה שהמליצה עליי וסירבתי אז, גם כי הייתי שקועה בעבודת השטח במצוקה של החברה שלי ואנשים בחברה שלי, וגם כי היה בי כעס על הפגיעה הרבות של הממשלה בחברה שלי. הטקס אז התנגש אצלי במראה התוצאות של אי עשייה של הממשלה שהיו פה. עוני קשה, הזנחה, רצח ואלימות נגד נשים. וגם התנגש בתוצרים של פעילות הממשלה שכן ראיתי. הריסת בתים, קיפוח, גזענות,
אי הכרה בכפרים בדואים הקיימים עוד לפני קום המדינה ואטימות לב. בעיניי אז, הדלקת המשואה הייתה אחד הסמלים שהזכירה לי את האובדן. אמא שלי איבדה את שני הוריה בגיל שנה. שניהם נהרגו בימי הנכבה, וגורלו של אבי היה דומה. שניהם גדלו יתומים. הנכבה לא רק הובילה אותי למציאות בה אין סבתות וסבים. הנכבה היא אסון של עם שאיבד את מרבית אדמותיו ובתיו. הנכבה היא 600 ויותר כפרים שנהרסו. הנכבה היא 700 אלף פליטים ועקורים. הנכבה עדיין איתנו ומזינה את מלחמותינו. כן, ולאחר 10 שנים, הנה אני כאן. השינוי החל אצלי. החל אצלי ב-2014, כאשר נשיא המדינה ריבלין הגיע לכפר קאסם ונתן את נאומו ביום הזיכרון לאירוע טבח כפר קאסם, אירוע שהתרחש בשנת 1956, כאשר הצבא נתן הוראה לטיל עוצר על 8 יישובים. ביישוב כפר קאסם, הקצין החליט לראות ב-46 פועלים שחזרו לכפר, נרצחו על ידי החיילים, 9 מהם נשים ו-16 ילדים ונוער, ועוד 13 נפגעו. ההכרה ובקשת הסליחה הן צעד הכרחי בדרך לעתיד של שותפות וערבות הדדית. ההכרה גם בזהות, בתרבות ובהיסטוריה שלי, כפלסטינית. נכון שביקור בודד לא מספיק, אבל בעיניי היה משמעותי, וזו נקודת המפנה שלי, אצלי. מאותו רגע ידעתי, שוב, שזה אפשרי. אפשרי לבנות יחד בית אחד לכולנו, בו לכל אזרח מקום לחיות בכבוד, בחירות, עריבות הדדית, בבטיחות ושוויון הזדמנויות. הבית המשותף יכיר בכפרים הלא מוכרים בנגב. הבית המשותף יספק ביטחון כלכלי ודיור ציבורי לצעירים ולצעירות, ויאפשר להם הזדמנויות ומשאבים לבנות את העתיד שלהם לפי בחירתם החופשית. זהו בית בו לנשים יש בעלות על החלטותיהן, ובו יש להן חלק משמעותי בקרב מקבלי ההחלטות במדינה. זה בית ליהודי, לערבי, לנשים, לגברים, לזקנים, לילדים, לנכים, לחרדים, לחילונים, לאתיופים, לכל יושבות ויושבי הארץ, באופן שווה. בית יש דאגה לעני לפני העשיר. בית כזה יביא לסיום הכיבוש, בית כזה יביא שלום על כולנו ועל שכננו. אני חנן אלסאנע מדליקה משואה זו כצעד נוסף בדרכנו לצאת מהחושך אל האור. האור הוא דמוקרטיה, חירות, שוויון וערבות הדדית. כמו כן, מדליקה משואה כדי להשמיע את הקול של הפלסטינים בארץ, מקומם פה, בבית, או בהיסטוריה, או בחינוך, למרות ניסיונות המחיקה, וגם בסמלים הלאומיים, בשם הבית הזה לכולנו, מדליקה את המשואה. אני שמח להזמין את אברהם בורג, סופר ואיש ציבור. אני מתכבד להשים משואה זו בשמה של האופטימיות ולמענם של אלה שלא איבדו את האמונה באדם ובטוב, שלא מוכנים להיכנע ולנוס מפני גייסות הרוע, שלא מרימים יד על אדם ולא מרימים ידיים בכניעה בפני תורות הגזע היהודיות, ההדרות והאפליות של השמרנות האפלה. תהי משואה זו אש תמיד לאנושיות שלא תכבה, אור מנחה לאלה שאבדה דרכם, מגדל אור המגרש חשיכות רבות ומקור חום לאהבת האדם. שחקו, כי באדם נאמין, גם ברוחו רוח עז, נאמינה גם בעתיד, אף אם ירחק זה היום, אך בו יבוא, יישאו שלום אז וברכה לאום מלאום.
ישוב יפרח אז גם עמי, ובארץ יקום דור, ברזל כבליו יוסר מנו, עין בעין יראה אור. זאת משואת השוויון בין כל בני האדם השונים עכשווים, אלה המחויבים לכך שבין הירדן לבין הים, לכל אדם וקהילה, תובטח הזכות לאותן זכויות, ולתפארת המאבק לדמוקרטיה ישראלית מלאה לכל אזרחיה ואזרחיותיה. תודה רבה. אני שמח להזמין את דוקטור ריבי גיליס, מאקטיביסטית אקדמיה לשוויון. פגיעה מינית. אנחנו נוטים לחשוב על פגיעה מינית כעל עניין פרטי, דבר שמתרחש בין פוגע לנפגעת. נוח לנו לחשוב על פגיעה מינית כעל שיבוש של חיזור, כי זה מעביר את העניין אל הבן אישי. אבל לפגיעה מינית אין מאום עם הדברים הללו. אין לה דבר עם מיניות, והיא בהחלט לא שיבוש של ניסיון רומנטי. כשמתרחשת פגיעה מינית, נפגעת נסוגה מהמרחב הציבורי, מהלימודים ומשוק התעסוקה. היא נדחקת ממרכזי הכוח שיכולים לאפשר לה להתפתח ולהגשים את עצמה. לא פעם נפגעות סופגות הכפשות ומבודדות מקשרי הקהילה הלומדת והעובדת שלה. לכן, פגיעה מינית היא למעשה הפעלה וניצול של יחסי כוח חברתיים. היא דרך יעילה להטיל פחד על נשים ועל קבוצות בעלות זהות מינית, מגדרית, דתית, אתנית או לאומית מוחלשת. פגיעה מינית היא עניין פוליטי. אם לא נתעניין בפוליטי של הפגיעות המיניות, לא נוכל לחתור לחברה צודקת ובטוחה מאלימות מינית ומגדרית. אם לא נפסיק לשתוק נוכח פגיעות מיניות, לא נוכל להחזיר את אמון הנפגעות בחברה או בקהילה אליהן הן משתייכות. איננו יכולים להטיל על הנפגעות את האחריות לתיקון. עלינו כקהילות פוליטיות לעשות זאת. אם לא נעשה מאמצים להחזיר את הנפגעות למרחב הציבורי, אם לא נגן על זכותן לספר את עדותן, אם לא נהיה שותפים להרחקה והוקעה של פוגעים, אנחנו פשוט מאפשרים את הפגיעה הבאה. את הדברים הללו למדתי מנפגעות שסיפרו לי את סיפורן והפקידו את עדותן. מבלי שנקשיב להן, לניסיון שלהן, ולדרישות התיקון שלהן, לא נהפוך לחברה טובה יותר. לא נצליח להבין את משמעות הצו, לא תעמדי על דם רעותך. אני ריבי גיליס, שותפה בצוות המאבק נגד הטרדות מיניות באקדמיה לשוויון, ובשם הנפגעות, לכבודן ולמענן, אני מתכבדת להשים משואה זו, ועם תפילה, לחברה בטוחה מאלימות מינית. תודה רבה. אני שמח להזמין את אבי יאלו, אקטיביסט ויזם חברתי. ערב טוב לכולם, שמי אבי יאלו. בשנים האחרונות בעיקר עוסק בניסיון תמידי ולא תמיד קל לקדם את ערכי השוויון והדמוקרטיה למען כולם. מדברים הרבה על אחדות העם, אבל יש כאן מאבק אמיתי בין חלקים שונים בציבור. אנו מצויים עכשיו בסיוע של תהליך שבו פוליטיקאים ציני ונחלולים מחוללים פילוג ושיסוי בין חלקי החברה בישראל למען רווח פוליטי. בימים אלה של ערב יום העצמאות למדינה, אנחנו שוב צפויים לשמוע הרבה את הביטוי בוגדים, עוכרי ישראל, שמאלנים, אנטי ציונים, בהתייחסותם לאלה שמבקשים לקדם את ערכי השוויון והדמוקרטיה. המוני מבוגרים וצעירים שמוסתים יחזרו על הפרופוגנדה והקלישאות הללו
ואיש לא ינסה לחשוב שזו בעצם הסכנה האמיתית של החברה בישראל. במקום שאט אט המחיצות בין העדות, הקהילות, הקבוצות השונות ייעלמו, אנו עדים לתהליך מואץ של סגרגציה ובידול בין ערבים ויהודים, שחורים ולבנים, אשכנזים ומזרחים, סטרייטים ולהט"בים, וכל הדיכוטומיות שאתם רק יכולים להעלות על דעתכם. לא בכדי, לצערנו הרב, תופעות של שנאת זרים, ואנחנו רואים את ההתייחסות למבקשי המקלט מאפריקה, ולא רק. גזענות ואלימות הן עובדה גמורה ומציאות עגומה. חברים וחברות, יש לזכור שאלימות משטרתית, חוסר שוויון, חוסר אמון, פערים חברתיים, וכל הסנאות נובעים מאותו המקום, מאותו שיבוש מוסרי וערכי. בערב זה בחרתי להיות כאן ולשאת את הדברים דווקא במקום הזה, משום שזה חובתי כמו שהיא חובתכם, האזרחית והדמוקרטית, לפעול למען תיקונה של החברה בישראל. אין לנו את הפריבילגיה לשבת מן הצד ולצפות שהמציאות תשתנה מאליה או שאחרים יעשו את העבודה עבורנו. שומה עלינו לפעול לשינוי המציאות הזו. וככל שאנחנו נפעל, כך היכולת שלנו לשנות את המציאות הזאת תגדל. הזמן לא משנה את המציאות, אנשים משנים את המציאות. לסיום אני מבקש להזכיר את האחים שלנו, את אברה מנגיסטו בן הגרנש, את אישה מסייד, את ג'ומה אבו ענימה, וכמו כן את גופותיהם של הדר גונדי ואורן שאול, שעדיין לא שבו הביתה. אני רוצה להתכבד ולהעליק את המשואה הזו היום, לא רק בשמי, אלא בשמם של אותם קבוצות ואותם מיעוטים ואותם אנשים שהשאיפה המרכזית שלהם בחיים היא לא להרוויח כסף, היא לא להתקדם במעלה הפירמידה החברתית, היא לשרוד, היא לחיות, היא להביא אוכל בכבוד לבית, היא לדאוג לחינוך של הילדים שלהם, היא לוודא שהילד יוצא הביתה מתוך מחשבה שהוא יחזור הביתה שלם, לא שחלילה היציאה הזאת תסתיים בארון קבורה. השאיפות הן שאיפות מאוד מאוד מינימליסטיות, שאיפות שכל אדם וכל אישה צריכים לקדם אותם. ולכן אני נמצא כאן כדי בעצם להליק את המשואה הזאת למען הדמוקרטיה, למען השוויון, למען הצדק ולמען חברה שפויה ומתוקנת יותר. תודה לכם. אני שמח להזמין את הרב משה יהודאי, איש רבנים לזכויות אדם, וכולנו ראינו בכאב את הפגיעה שהמתנחלים פגעו בו בזמן הקטיף. אני משה יהודאי, בן 81, יליד ירושלים, בן לשרה לבית שטרנברג ולשמואל מבית קשפיצקי, נשוי באושר לאתרה, אב לשלושה וסב לשבעה. כאיש דת מאמין, הנאמן לצודק הטוב והנכון במסורת היהודית, ובמיוחד לחזון נביאי ישראל, אני חדור הכרה עמוקה, שכל בני אדם ללא הבדל גזע, דת, לאום, מגדר או נטייה מינית, כולם נבראו בצלם אלוהים, כולם ראויים לזכויות היסוד אשר נקבעו במגילת זכויות האדם של ארגון האומות המאוחדות, ובראשן הזכות לחיות, שאותה כל חייל מתאמן להפר, גם אם אין הוא מודע לכך. כסרבן מלחמה עקרוני, כסרבן מלחמה עקרוני מטעמי מצפון ודת, מזה 60 שנה, לא נגעתי במדים ובנשק מימיי, לא חתמתי על שבועת האמונים הצהלית, המחייבת כל חייל להרוג על פי פקודה. גרתי ועבדתי 4 שנים בירוחם,
כשירות אלטרנטיבי. כפציפיסט מושבע, אני שולל בכל תוקף את המיליטריזם הישראלי, הפושע בצורה ממאירה בכל תחומי חיינו, ומנחה את ממשלות ישראל לדורותיהן. במיוחד אני מגנה את מחירות הציוד הצבאי לכל דיקטטור בעולם, ציוד המשמש לדיכוי ולהרג המוני. כציוני המכיר בזכות העם היהודי להגדרה עצמית בארץ ישראל, אני מכיר בדיוק באותה שלמות, עוצמה ומידה בזכות ההגדרה העצמית של העם הפלסטיני באותו חבל ארץ, בו שני העמים חייבים למצוא את מקומם המשותף בשלום ובאחווה. בהזדמנות זאת אני מאחל רמדאן כרים לכל אותם הפלסטינים המוסלמים החוגגים אותו. אני חוגג את יום העצמאות, אבל ב-15 למאי אני אציין בדיוק באותה המידה את הנכבה. כרב רפורמי, ליברלי, הומניסט וסוציאל דמוקרט, איש מרץ, חבר ואחד ממייסדי הארגון שומרי משפט, רבנים למען זכויות אדם, אני מתנגד נמרצות למדיניות הציונית לדורותיה כלפי יושבי הארץ הפלסטינים, מדיניות שפגעה ופוגעת בהם אנושות. אני מתנגד למדיניות הכיבוש וההתנחלויות בשטחי הגדה המערבית ורצועת עזה, ולמדיניות הגזענית של הממשלה המפלה לרעה את אזרחי ישראל הפלסטינים, את מבקשי המקלט, את כל אלה אשר לא נחשבים בעיניה כיהודים. אני מגנה את הקפיטליזם האכזרי של ממשלת נתניהו, ממשלות נתניהו, הגורם לעוולות קשות להמוני העם. אני משיא משואה זו לכבוד ארגון יש גבול, לכבוד סרבני המלחמה לדורותיהם מטעמים פוליטיים או עקרוניים, לכבוד חבריי העובדים והמתנדבים בארגון שומרי משפט, המסייעים לכל נזקק באשר הוא, לכל הישראלים המסייעים לפלסטינים תחת הכיבוש בדרכים שונות. ואזכיר הערב את חבריי הרב אריק אשרמן ואת חבר הכנסת דוקטור עופר כסיף, שנפצעו לאחרונה במהלך הסיוע, נפצעו מידי מתנחלים או מסייעיהם מכוחות הכיבוש. לכבוד האיכרים הפלסטינים הסובלים מטרור המתנחלים ומשיתוף הפעולה עמם של כוחות הביטחון הישראלים, ובמיוחד אני מדליק משואה זו לכבודו של מוחמד אסוס מהכפר בורין. כפי ששמענו, בסוכות התשפ"א, אוקטובר 2019, עבדתי מתנדבים אחרים בחרמו של מוחמד, ואז באו פורעים מכיוון יצהר, הציתו את השדה שעבדנו בו והיכו בי בחבטות וגרמו לשבר בידי אשר נזקקה לגיבוס. מוחמד הזעיק את אנשי הסהר האדום משכם, אשר חילצו אותי מהשדה הבוהר, הביאו אותי למקום מבטחים, ולבסוף הגעתי לבית חולים מאיר בו גובסתי. יבואו כולם על הברכה. תודה. Thank you.